איש ארגון! אריאל תבואלה! ליאור ארבע! תודה רבה לחודש המטורף! תודה רבה לארגמן שהיה לנו, ותודה רבה לשילת המרגשת המטורפת. שילה, אתה מרגשת, שילה! תודה לתמר, המדריכה שלנו. תודה לסגל המטורף שלי שבזכותו כל החודש הזה קורה. אין אנשים כאלה כמו הצוות של סניף רמון. תודה למדריכה שלי שעשתה את החודש ארגון הזה מטורף ועשתה לנו ריקוד מושלם, וכמובן לאיילת המרכזת. אני רוצה להגיד כל הכבוד למרכזת שלנו שבגלל שהיא שמיניסטית נכנסה לפה. אתם את המדריכות הכי שוות בעזרה. אסתר ומורי, הנה יש לכם. ערב טוב, תודה רבה, ממש תודה לכל מי שתומך בנו מרחוק, כל המעטפת של כל עזרא, ממש תודה רבה. תמונה קורונרית, כל המדריכים פה, תודה רבה, תודה רבה.